ריקוד פדם פדם לשיר המפורסם של עידית פיאף, ואנחנו על משקל של 3 רבעים, ואנחנו מתחילים. הבנים בשמאל, הבנות ברגל ימין. אנחנו מתחילים לפנים. יש לנו ולס לפנים, 2, ביחד, ומסובב את הבת, אני מסיים במעגל החיצוני, אני ממשיך בשמאל החוצה, ולס פתוח, 2, מתחת ליד, וחוזר למקום ולהתחלה. 1 ו-2, וביחד, ומסובב. 1, 2, 3, 4, ומסיימים פנים אל פנים. הבן בשמאל, הבת בימין, בן ידיים באזור המותניים, באזור החגורה, והבת ידיים בצדדים. ואנחנו מפה אל הוולס יש לנו, אל הבת יש לנו 4 ולסים. 1, 2, 3, 4, ומסובבים ביחד. 2, 3, 4. מפה הבן חוזר פנימה בשמאל הבת בימין. 1, 2, 3, 4, ושוב ביחד. 3, 4, נותנים יד לאחיזה רגילה. פה חזרנו למקום, בן בשמאל, בת בימין, ואנחנו מתקדמים. 1, 2, מסובב את הבת בשני ולסים, וביחד עוד 2 ולסים אנחנו התקדמנו. זה קטע מעבר שחשוב לזכור, ופה אנחנו נכנסים לחלק הבא. אני אקח את הכל מההתחלה ונעבור הלאה. חלק ראשון, 1, 2, 3, מסובב, פתוח, 2, חוזר למקום. ושוב, 1, 2, 3, מסובב, 1, 2, חוזר אל הבת. 1, 2, 3, 4, ופה יש נגיעה קלה של המרפק, 2, 3, 4. בן חוזר למרכז, 2, 3, 4, ושוב, 2, 3, 4. מעבר, 2, מסובב לאט, וביחד, ועוצרים. כאן נכנסים לחלק האחרון של הריקוד, כאשר הבן בשמאל והבת בימין. אנחנו מתחילים, ולס פתוח וכרוכים את הבת. 1, כרוך ביחד ומשחרר כולל ליד, פנים אל פנים, בן בשמאל, בת בימין, יש לנו קצת בלנס מצד לצד. 1, 2, 3, 1, 2, 3, ו... ביחד, וזה היה קטע א' של החלק הזה, ומפה אנחנו ממשיכים הלאה, שוב הבן בשמאל והבת בימין, ולס 1, 2 לאחיזת שבשבת, 3 אנחנו משלימים את הסיבוב, ומכאן הבן מנתק את יד ימין שלו ומסתובב שמאלה, והבת מבצעת חצי סיבוב ימינה לפנים אל פנים. ולס 2, 3, מתקרבים ומתרחקים, יוצרים מין גשר מתחת ליד, וולס חזרה למקום. כל המשפט הזה יחזור מההתחלה. 1, 2, 3, ומשחרר, בלנס ו-2, וביחד, ו-1, ו-2, ו-3, לזוב את היד, אל הבת וחזרה, ויוצר גשר. כאן למעשה הסתיים הריקוד, כאשר לריקוד 2 סבבים. בסבב השני, אחרי שסיימנו אותו, אנחנו מבצעים ביחד 8 ולסים, 1, 2, 3, 4, 5, 6, ו-7, ופה ריקוד הסתיים. הוולסים האלה ביחד, הסיבובים האלה, מתבצעים אך ורק בסוף הריקוד.